שלום לכולם חברים, היום אני הולך לעשות 100 הקפצות. אם אני מצליח, כולם נרשמים כמנויים, נותנים לייק, מפעילים את הפעמון, ומי שכותב לי נרשמתי, מחזיר לו קיבים, אבל באמת תירשמו ולא להוריד. בבקשה, אני אראה, יש לי עכשיו 613 מנויים, ומי שכבר רשום עליי, אני אבדוק וכן. ואני אחזיר לו עוקב, אם אני עוד לא שמתי לו עוקב. טוב, בקיצור, 100 הקפצות, מוכנים? 3, 2, 1, go. רגע, חמו. 3, 2, 1, מתחילים. בקיצור, 100 הקפצות, מתחילים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 81, 82, 81, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! חברים, עשיתי את זה. 100 הקפצות, כולם נרשמים פה כמנוי, נותנים לייק ולוחצים על הפעמון. עוד פעם, מי שכותב לי בתגובות נרשמתי, מחזיר עוקבים. יאללה ביי, זה היה קשה.